איוש, זה הולך להיות ASMR בעברית. סופר ספונטני, פשוט משעמם לי. ובאמת שזה סופר ספונטני, בגלל שאני בחופש וזה, יצא לי לחשוב על זה. אולי אני אעלה גם תכנים בעברית שקשורים להתפתחות אישית. הערוץ שלי יהיה הרבה דברים, יהיה בו גם ASMR וגם התפתחות אישית, כי אני מרגישה שיש לי הרבה מה לתרום. זה סופר ספונטני, פשוט עשיתי עכשיו את הסרטון הזה. אין לי מושג לאן הסרטון הזה יוביל, או מה אני אעשה בזה. אבל תמיד טוב לצאת מאזור נוחות ולהעיז. אני חושבת שיש לי הרבה מה לתרום, הרבה ידע, אני עברתי המון בחיים ואני קמתי מזה, ואני מאוד רוצה לבטא את עצמי במקום הזה, ואולי אני אעשה את זה בערוץ הזה שלי. זהו בגדול. צ'או.